אל תחפשו. תודה. קמתי בבוקר, מחלטה די ברורה שלהיות טבעונית זו הדרך הנבונה. הכנתי קפה בלי חלב, קראתי בפייסבוק של הפרה פחות תכתב, בלי סוסים ובלי חלטות, כן, תנו לחיות לחיות, זה לא מסובך, זה אפילו בריא, כי להיות טבעוני זה הכי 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 יצאתי החוצה מלאת גאווה, כי עכשיו גם אני שומרת על איכות הסביבה. בחדשות לא מדברים על הרוגים, מקדמים פרסומות להצלת בעלי חיים. בלי סוסים ובלי חלטות, כן, תנו לחיות לחיות, זה לא מסובך, זה אפילו בריא, כי להיות טבעוני זה הכי הכי בלי סוסים ובלי חלטות, כן, תנו לחיות לחיות, זה לא מסובך, זה אפילו בריא, כי להיות טבעוני זה הכי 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 כן, אבל נראה לי אז תתחיל, יהיה לי יותר מוכר. מה קורה פה? דרך אגב